Ese es el tiroque. Я хочу кисель банана. Я хочу ма? Банан. Банан? Кисель банан кену. Аба. А. Нельзя не оставить. Кисель банан. Амарта нан? Кен. Окей. בענן גם. קשת? אבל קשת... לא קשת בענן. אנחנו חייבים להשתמש בכמה צבעים. קשת בענן. הנה זה. לא קשת בענן. הנה זה הקשת. זה עם כחול, וזה עם אדום, תראי. את רואה? זה קשת. כן, אבל תוסיפי עוד צבע, עוד משהו. בצהוב? כן, צהוב. עכשיו לעשות את התינוק. צהוב גם. עכשיו לעשות את התינוק. לעשות תינוק? אבל תינוק נצייר לו בעננים, כי התינוק לא יכול להיות בעננים למעלה. ועכשיו מאחורה. לא, תינוק. כן, תעשי תינוק. אנחנו עושים תינוק. תעשי לו ראש. תעשי ראש. אני לא יכולה. אני לא יכולה. הנה אבא יעשה. אני נעשה פה. גם עגלה. תינוק קטן. גם עגלה. גם עגלה. וגם שהעגלה שלו. הנה, גם עגלה. רואה? הנה.